אנחנו היום, בעזרת השם, נדבר קצת על הארבע פרשיות. על הארבע פרשיות. אנחנו יודעים שיש לנו ארבע פרשיות, שקלים, זכור, פרה, חודש. פרשת שקלים זה הפרשה שהיא לפני חודש אדר. קודם חודש אדר קוראים פרשת שקלים. להזכיר לכל יהודי להביא את שקליו לגזברי בית המקדש לקניית קורבנות ציבור, שזה היו כל שנה מקריבים קורבנות ציבור, תמיד של שחר, תמיד של בין ארבעים, מוספים. כל הקורבנות האלה צריך להקריב אותם כל שנה מהתרומה החדשה, ולכל עם ישראל יש חלק בזה, וזה מחצית השקל. זה שבת שלפני ראש חודש אדר. שבת שלפני פורים, אז אנחנו קוראים פרשת זכור. זכור עוד אשר עשה לך המלאק, וזה לקיים מצווה על זכירת מחיית המלאק. זה קשור לפורים, כי פורים הגזרה הגדולה הייתה של המן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. וזה היה תזכורת שהאויב הזה, המלאק, עדיין קיים, ויש מצווה למחות אותו. פרשת פרה. בשבת שלאחר פורים, ולא תמיד זה מיד אחרי פורים, בדרך כלל זה שבת שלאחרי פורים, השנה זה יוצא שבת של אחרי פורים. קוראים פרשת פרה. זה פרשת, זאת חוקת התורה. עניין של הקריאה, למה קוראים פרשת פרה קודם חודש ניסן? כדי להזכיר ולהודיע לכל מי שנטמע במת להיטהר מטומאתו. כל מי שהוא טמא, טומאת מת, צריך לבוא להיטהר. כדי שיוכל להקריב קורבן פסח במועדו. מי שהוא טמא לא יכול להקריב קורבן פסח. ויש חובה להקריב קורבן פסח, זה קראת מי שלא מקריב. אז כדי להזכיר לאנשים שהם צריכים לבוא להיטהר. והקדימו לזרז על כך קודם חודש ניסן, לפי שהרחוקים מירושלים כבר התחילו לצאת מעריהם בראש חודש ניסן. אלה שהיו גרים רחוק, כבר בראש חודש ניסן כבר יצאו כבר לדרך לירושלים, אז היו מזכירים להם עוד לפני חודש ניסן להיטהר בערים שלהם. ובעוד שכל איש בעירו ובתוך קהלו, מזכירים לו שאם נטמע באמת שיתאר תחילה באפר הפרה, ואז יוכל להקריב את קורבנו בפסח ראשון, ולא ידחה לפסח שני. ומלבד טהרת הפרה מטומאת מת, ניתנה גם לכפר על מעשה העגל. נדבר על זה יותר בארוכה בהמשך. מצווה של פרה אדומה זה אחרי חטא העגל. חטא העגל בא מיטה לעולם. לאחר שהקדוש ברוך הוא נתפעס עם ישראל אחר חטא זה וציווה עליהם לעשות לו משכן ושכנתי בתוכם, אחרי חטא העגל יש ציווי לעשות משכן, שכנתי בתוכם, נתן להם מצווה זו כדי להיטהר לגמרי מכל טומאה שדבקה בם מטומאת מת ומטומאת כל עבודה זרה שהיא שורש המיטה בעולם. אז זה פרה אדומה. הרי שטהרת אפר הפרה היא גם טהרה מכל טומאת עבודה זרה שלא תישאר חס ושלום דבוקה בנפש האדם מישראל. זה ההכנה לפסח, ההכנה עוד לפני ראש חודש ניסן. טוב. שבת האחרונה של אדר, זה השבת האחרונה של ארבע פרשיות, זה פרשת החודש. היא נקראת פרשת החודש על שם הקריאה שקוראים בה במפטיר, החודש הזה לכם, ראש חודשים, זה פרשת בו. שמה זה מופיע. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה. חודש ניסן זה ההתחלה של הכל. הירושלמי, כשהוא מדבר על הארבע פרשיות, אז הוא אומר ככה, רבי לוי בשם רב חמא בר חנינא, אז הוא אמר, אין מפסיקין בין פרה לחודש. בין השבת של פרשת פרה לפרשת חודש, לא עושים הפסקה, אלא קוראים את זה שבת אחרי שבת. בלי שום הפסקה. ולכן השנה, שיש לנו את פרשה, יש לנו פרשת החודש, זה יהיה לא השבת הקרובה, אלא בעוד שבתותיים. אז פרשת פרה, אנחנו נקרא אותה בשבת הקרובה, ולא קראנו בשבת הקודמת, שהייתה אחרי פורים.
בדרך כלל יש שתי שבתות בין פורים לבין ראש חודש, אז מיד אחרי פורים זה פרה ואחרי זה חודש. השנה שיש לנו בעצם שלוש שבתות, פורים זה היה חמישי שישי, אז יש לנו שלוש שבתות עד ראש חודש, לכן את פרה דחינו ונקרא אותה בשבת הבאה, ולא בשבת של אחרי פורים. אז ההלכה הזאת, אומר הירושלמי, אין מפסיקין בין פרשת פרה לחודש. אמר רבי לוי, סימניון דילן פרשתה, יש סימן, סימן שעוזר לנו לזכור. יש לנו בליל הסדר ארבע כוסות, ויש הלכות, מה מותר לאכול, לשתות בין הכוסות. ויש משנה שאומרת, בין הכוסות הללו אם רצה לשתות ישתה, בין השלישי לרביעי לא ישתה. בין כוס שלישית לכוס רביעית אסור לשתות. אז אומר, זה סימן. סימן לזכור תמיד שבין הפרשה השלישית לפרשה הרביעית אין הפסקה. שבת אחרי שבת, פרה וחודש. כאן צריך קצת להבין למה, מה העניין פה להסמיך אותם כל כך. העיקר להזכיר, להתאר לאפר הפרה, זה לפני ראש חודש ניסן, לפרשת החודש. מה העניין שדווקא יש שתי שבתות צמודות אחת לשנייה? מה העניין בזה? אז כדי להבין את זה, צריכים קצת להיכנס לתוך מה שקרה לנו בחודש אדר, ולקראת מה הולכים לחודש ניסן. וזה, על זה נדבר קצת היום. אמן מחפש לפגוע. מחפש לפגוע בעם ישראל. כשהוא רוצה לפגוע בעם ישראל, הוא צריך למצוא נקודה ששייך שם בעם ישראל סוף. הוא רוצה לעשות סוף לעם ישראל. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. איך אפשר לפגוע בעם ישראל? רוצים לפגוע בהם, איך אפשר לפגוע בהם? הקדוש ברוך הוא מחבב אותנו, הקדוש ברוך הוא קרא איתנו ברית. האפשרות היחידה הזו היא למצוא מקום איפה שאנחנו מפירים את הברית. כשאנחנו מפירים את הברית, אז אם אין סיבה לקשר, אז הקשר מופר. זה מה שאמן מחפש. ויאמר אמן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד. אז הגמרא מסכת מגילה אומרת, מה זה ישנו עם אחד? זה גם הגמרא מסכת מגילה, וזה גם המדרשים. מדרש פנים אחרים, מדרש רבה ועוד. מה זה ישנו עם אחד? אז הוא אומר, ישנים מן המצוות. הוא אומר למלך אחשוורוש, אין לך מה לפחד. אחשוורוש פחד להתעסק עם עם ישראל, הוא אמר, כל אלה שיעשו את זה לפניי, נפגעו. פרעו נפגע. נבוכדנצר מלך בבל, נפגע. כולם בסוף גמרו לא טוב. אני לא רוצה לגמור כמו שהם גמרו. אני מפחד להתעסק איתם. אז הוא אמר לו, אין לך מה לדאוג. יש נועם אחד, הם ישנים מן המצוות. ברגע שהם ישנים מן המצוות, ולמלך אין שווה להניחם. אנחנו יודעים שבמגילה, כשכתוב המלך אחשוורוש, המלך אחשוורוש, אבל כשכתוב המלך סתם, המלך סתם, בפשט זה המלך אחשוורוש, אבל ברמז, בעצם במבט היותר פנימי, זה מדבר על הקדוש ברוך הוא. ויאמר המן למלך אחשוורוש, אין לך מה לדאוג, הם ישנים מן המצוות. ולמלך, היינו מלכו של עולם, אין שווה להניחם. זה מלכו של עולם, הוא לא שווה, הוא לא צריך אותם. אתה יכול לפגוע בהם. המן מחפש את הפינה הזו שאפשר לעשות סוף לעם ישראל. הסוף שלנו, זה נמצא תמיד בשורשים הגבוהים, אם אנחנו מפירים את הברית עם בורא עולם. זה מה שהמן מחפש. במדרש רבה, אותו דרשה, אבל תראו את ההבדל. ישנו עם אחד. ישנו עם אחד. מה זה אחד? ישנו עם. ישנו עם אחד, השם אחד ישן בו. אותו שנאמר בו השם אחד, הוא ישן להם. זאת אומרת, כשאדם צריך לשמור על משהו, צריך להיות ערני. לא יכול להירדם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עכשיו ישן אליהם. אפשר לפגוע בהם, הוא לא שומר עליהם. למה? ישנים מן המצוות. יש נתק. פה המן מחפש את הסוף, לעשות סוף לעם ישראל. זו הנקודה של חודש אדר, זו הנקודה של הגזירות הקשות שהיה לנו להשמיד, להרוג ולאבד. וזה צריך לדעת, כדי להשמיד את עם ישראל, עם ישראל זה לא עם ככל העמים. עם ככל העמים, אז יש כללים בטבע. החזק טורף את החלש. עם ישראל הוא לא בכללים האלה. דיברנו על זה הרבה פעמים. עם ישראל הוא לא מהעולם הזה. האבא שלנו, אברהם אבינו, היה עקר.
האמא שלנו, שרה גם הייתה עקרה. חז"ל אומרים, האבות היו עקורים, האמהות היו עקרות. אנחנו תוצאה של עקרים שילדו. זאת אומרת, בתמונה של הטבע של העולם, אין עם ישראל, לא יכול להיות עם ישראל. אם אברהם עקר ושרה עקרה, אין עם ישראל. אם רבקה עקרה, אם רחל עקרה, אם לאה עקרה, אין עם ישראל, לא יכול להיות עם ישראל. היו עקרים. בתמונה, בטבע של העולם, כן, אנחנו לא קיימים. אנחנו לא קיימים. כשאנחנו לא בתמונה של העולם, אז החוקים של העולם לא פועלים עלינו. מה פתאום אנחנו קיימים? אברהם בחר בקדוש ברוך הוא ושרה הצדקת, שניהם ביחד, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח להם. יהיה לך בן, ויצחק יקרא לך שרה, אבל שרה יולדת בן, שרה תילד. זה בזכות המעשים שלהם. זאת אומרת, במה אנחנו תלויים? במעשים הטובים של האבות הקדושים, שזה בעצם מייצר זכות שיהיה כזה עם שנקרא עם ישראל. אם אין זכויות, אין עם ישראל. החוק שיכול לפגוע בנו זה רק משהו אחד. אם אנחנו מנתקים את הסיבה לקיום שלנו. כל ברוי עולם, הם נבראו בעולם. ברוי עולם רצה שיהיה עולם עם כל מה שהעולם כולל. חי, צומח, דומם. יש עולם שלם. עם ישראל הוא לא נמצא בתמונה הזאת. עם ישראל הוא לא חלק מהתמונה הזאת, הוא לא חלק מהעולם. אנחנו פה רק בזכות מצוות, קיום מצוות ועשיית רצון השם. ברגע שאנחנו מנתקים את הנקודה הזאת, אז זכות הקיום שלנו בטלה. אין לנו זכות קיום. את זה המן מחפש. המשתה, כן, היה להחטיא אותם. כן, למדנו את זה במגילה. מרדכי עומד וזורק ליהודים, אל תלכו למשתה, שכל המשתה הזה הוא רק בא בשביל להחטיא אתכם. להחטיא אתכם כדי שיהיה אפשר לעשות לכם סוף. ועם ישראל חטא. חטא הגזרה, בוא תבוא. והגיע באמת. אנחנו מוצאים, כן, המדרש מביא את זה. רבי אלעזר אומר, אנשי דור הפלגה, מה היה היחס שלהם לאברהם אבינו? הם אמרו, אברהם זה פרדה עקרה שלא עושה ולד. פרד זה יצור שבורא עולם לא ברא אותו. בורא עולם ברא סוסים וברא חמורים. אם לוקחים ומערבבים סוס וחמור, יוצא פרד. פרד זה לא בריאה שהיא שייכת לבריאה. היות שהיא החלאה, היא לא יולדת. פרדות אינם יולדות. כשרוצים לייצר הפרדות, תמיד צריכים לבוא להרביע סוסים וחמורים ביחד. רק ככה אפשר לייצר הפרדות. הפרדות עצמם, הן לא יכולות להוליד. הן עקרות, הן לא ברואי עולם. אומרים אנשי דור הפלגה, אברהם אבינו זה אפיזודה חולפת. כל העולם כולו מן העבר האחד, אברהם מן העבר השני. הוא לא הולך בתלם, הוא לא שייך, הוא לא יכול לאיים על דור הפלגה, הוא יחיה את חייו, ימות ולא יישאר שום דבר. הוא לא מאיים עלינו, פרדה הכרה. אנחנו כל הזמן בסטטוס של פרדה הכרה. אנחנו לא אמורים להיות, לא אמורים להמשיך בכלל. אם אנחנו ממשיכים, זה רק אם אנחנו עושים את רצון השם. שרצון השם, היה שאברהם אבינו, קראת איתו ברית, כל הבריתות, כל המעשים. אנחנו ממשיכים את הברית הזאת, זה מרוץ כזה, אנחנו ממשיכים אותו. ברגע שאנחנו מפסיקים את המרוץ, הסיבה לקיום שלנו איננה. פשוט נגמרת. ויבוא עמלק. עמלק, כשהוא מגיע, עמלק זה הסבא של אמן. אמן בן עמדת האגגי. אמן הוא היה צאצא של אגג, מלך עמלק. עוד הסבות רבות של אגג. עמלק שעם ישראל יצא ממצרים. אז אומר המדרש על הפסוק, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. מה זה רפידים? איזה שם מקום זה רפידים? על ידי שרפו ידיהם מן התורה ומן המצוות, שהכתוב אומר, ויקרא השם המקום מסע ומריבה. המקום נקרא מסע ומריבה. עם ישראל רפו ידיהם מן המצוות. רפו ידיהם מן המצוות מיד ויבוא עמלק. עמלק תמיד הוא מחפש את הנקודה הזאת, איפה אפשר לעשות לנו סוף. הסוף שלנו נמצא איפה? בהתרפות שלנו. רק שאנחנו ככה מסירים את ידינו מקיום תורה ומצוות, עמלק מגיע ורוצה לקטוע את זה, רוצה לעצור את זה. וזה כל הצרות, כן? כל הצרות לאורך כל ההיסטוריה, הן תמיד מגיעות על רקע זה. אין עוד עם שמגיע, לא מגיע לו, הוא כל הזמן תלוי במעשים שלו. אבל זה רק אצלנו. אנחנו תלויים בבורא עולם.
ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. לא היה גזרה כזו על אף עם בעולם, בעם ישראל זה פעם אחרי פעם. יש גזרות כאלה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, רוצים את כולם להרוג. זו הייתה הגזרה של המן. מתי הוא עושה את זה? הוא מפיל פורו הגורל לפני המן. מתי זה היה? ב-13 לחודש 12 הוא חודש תדר. חודש אדר זה החודש האחרון בשנה. החודש הזה לכן ראש חודשים זה חודש ניסן, זה מספר אחד. סוף השנה זה חודש אדר. כשנופל הפור לאמן על חודש 12 הוא חודש אדר, הוא יודע, הנה, הצלחתי. הוא אומר, או, זה גם חודש שבו מת משה רבינו. הוא מחפש נקודות סיום, נקודות איפה יכול להיות סוף, סוף שנה, סוף חייו של משה רבינו. הוא לא ידע שמשה רבנו גם נולד בחודש הזה. פה יש כאן טעות. אבל הוא מחפש את הסוף, סוף, סוף. רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם. בניסן נולדו האבות. בניסן מתו גם האבות. כמו שמשה רבנו נולד ונפטר בחודש אדר, גם האבות נולדו ונפטרו בחודש ניסן. בפסח נולד יצחק. יצחק זה לא רק בחודש ניסן. בפסח עצמו הוא נולד. כתוב שהמלאכים הגיעו אל אברהם, ומאברהם הם הלכו לסדום, הגיעו בערב, והוא אפה להם מצות. מחדל זה הפסח היה. והם אמרו, בשעה הזאת, למועד בשנה הבאה, ייוולד יצחק. יצחק נולד בפסח עצמו. ניסן זה התחלה חדשה. העולם נברא, האבות נולדו, הכל מתחיל בניסן. אדר, אדר זה סוף שנה. זה הסוף, זה הסוף. סוף זה השקיעה. את זה מחפש אמן לפגוע. הטעות של אמן זה שבסוף הזה, כן, בחודש אדר גם נולד משה רבינו. משה רבינו זה שבעצם מעמיד את עם ישראל, מביא להם את התורה. האבות הקדושים נתנו את היסודות והם התחילו את כל הסיפור. משה רבינו זה שנותן התורה. הוא גם נולד בחודש ניסן. בחודש אדר. זאת אומרת, חודש אדר, אפילו שמגיע בו חטא גדול, כן, הקטרוג של החטא הגדול, 18,500 יהודים שהלכו למשתה אחשוורוש, חטאו שם, אכלו ושתו וקלקלו, כמו, כמו שהמדרש אומר. אבל סוד הקיום של עם ישראל הוא כזה שבסוף תמיד נמצאת גם ההתחלה. אין סוף לעם ישראל. וזו טעות שהאמן לא מבין אותה. אצל גויים הם חיים בעולם של טבע, לכל דבר יש התחלה ויש לו סוף, צריכים למצוא את הסוף שלו. עם ישראל... ההתחלה והסוף שלו זה שייך לקיום מצוות. נמצא להם סוף, שם נגמור אותם. זה מה שהאמן רוצה. איפה נמצאת הטעות? הטעות נמצאת שבסוף תמיד גם נמצא ההתחלה. כל סוף נמצא את ההתחלה. אברהם אבינו כשהוא קוראת ברית עם הקדוש ברוך הוא, בברית הזאת הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה ברית מילה. ברית מילה. הרי זה דבר קצת מוזר שהברית של אברהם אבינו עם הקדוש ברוך הוא נעשה בעבר... שהוא נמוך. הברית שכל אחד מאחד מאיתנו, כן, קוראת עם הקדוש ברוך הוא בגיל 8 ימים. דווקא במקום הזה, זה מקום מאוד נמוך. דווקא שם עושים את הברית. זו שאלה שהיא מעוררת תמיהה. מה זה הדבר הזה? ברית עם בורא עולם במקום, לא, לא, לא נעים הדבר הזה בכלל. איפה זה נמצא? הדבר הזה בא ואומר לנו, שהחיבור הכי גבוה לבורא עולם יכול להיות איפה? אפילו במקום הכי נמוך של האדם. איפה שבנקיב יכול האדם יכול לאבד את עצמו לגמרי. יכול להשתגע לגמרי. אין סוף. יהודי אפילו במקום הכי הכי נמוך שלו. גם שם מחובר לבורא עולם. הברית לבורא עולם היא מגיעה, שימו לב, במקום הנמוך שבאדם. הגוף של האדם, כן, ככה זה גם, גם אצל המקובלים בשפה שלהם. כשמסדרים את הספירות על גוף האדם, אז יש את הרגליים. הרגליים זה נקרא לבר מגופה, זה נקרא מחוץ לגוף. הגוף נגמר איפה שהחלק התחתון של ה... לפני הרגליים, שם נגמר הגוף. גוף האדם, יש ראש ויש גוף. רגליים זה כבר נקרא לבר מגופה. אנחנו מוצאים את זה שברא קרעא דאבוה. קרעא זה רגל. הבן הוא כמו הרגל של האבא. כביכול, הרגל זה מחוץ לאבא. הבן זה הרגליים שלו.
עובר ירך אמו, כן? ירחיים. זה הכל חלקים שהם מחוץ לגוף. הגוף שם מסתיים, זה המקום הכי נמוך בגוף. שם יש ברית עם בורא עולם. אין לנו סוף. בסוף שלנו אנחנו מחוברים למקום הכי גבוה. לא רק בהתחלה שלנו. בסוף שלנו אנחנו הכי... זה טעות של אמן. זה הטעות. זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים. אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. מה זה ויזנב בך כל הנחשלים אחריך? אז רש"י מביא שמה, וזה חז"ל, זה מדרש. מכת זנב, ויזנב בך, מכת זנב. הענן, עם ישראל היה מוקף בענן. החוטאים, הענן היה פולט אותם החוצה. הם לא היו מוגנים. המלאק היה מגיע, ואת כל האלה הוא היה תופס אותם והיה הורג אותם. כשהיה הורג אותם, חותך מילות וזורק כלפי מעלה. הוא היה חותך להם את המילה שלהם, והיה כאילו משליק את זה לקודש ברוך הוא. המדרש אומר, אמר רבי חיננה בר שיקלה, מה היו בית המלאק עושים? חותכים מילותיהן של ישראל וזורקים כלפי מעלה ואומרים, בזה בחרת? הבא לך מה שבחרת. המלאק את זה הם היו מבזים, הם לא היו מבינים את הדבר הזה. הענן פלט אותו. פלט אותו זה אומר שהוא חוטא. אם הוא חוטא אין לו זכות קיום, הנה אנחנו הורגים אותו. ואומרים לבורא עולם, אז איך במקום הכי נמוך אתה מחובר לעם ישראל? זה מקום נמוך, זה מקום שצריך להיות קרוטים עם ישראל, לא מחוברים. את זה אמן לא מצליח להבין, המלאק לא מצליח להבין את זה. הוא אומר לבורא עולם, מה אתה מחפש? הם נמוכים, הם מקום הכי נמוך. זה מה שבחרת, קח את מה שבחרת, היו זורקים את זה כלפי מעלה. את היסוד הזה, את החוסר ההבנה הזה שיש לעמלק, וזה סוד שאנחנו יודעים אותו, היום אנחנו כבר בקצה השני של ההיסטוריה, כבר ההיסטוריה מלמדת את זה, את היסוד הזה, המהר"ל תופס את זה על שאלה שהרמב"ן שואל. בפרשת לך לך, היא פותחת, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ועזך לגוי גדול וכו' וכו'. שואל הרמב"ן, למה כתבו את ה... התורה כאילו נופלת עלינו עם אברהם אבינו. ואומר השם אל אברהם, לך לך מארצך. למה השם אמר לו לך לך? הוא היה צדיק, הוא היה זה, היה מעשים גדולים שהוא עשה. זה היה בגיל מבוגר, זה בגיל 70 הוא דיבר איתו. עד גיל 70 מה היה? אברהם מסר את הנפש על בורא עולם. אולי איזה סיפור שתיים? לספר, חז"ל מספרים לנו, אבל התורה לא מספרת שום דבר, מתחילה, לך לך. היה אמור ככה קצת הקדמה, מי האיש, ולכן פנה אליו בורא עולם ואמר לו, אברהם, לך לך, לטובתך, בשבילך, עשך לגוי גדול, ואברך מברכך, מקבל לך האור, וכו' וכו'. אז התורה שר, אברהם, לך לך מארצך, שר הציווי. בלי שום הקדמה, אם חז"ל ידעו מה היה עם אברהם לפני, התורה לא ידעה, גם ידעה. למה זה לא כתוב שום דבר? שאלה ככה הרמב"ן שואל. אומר המהר"ל, זה לא קשה. למשל, אצל נוח כתוב, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח, והיולד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת, ותשחט הארץ, ויאמר אלוקים לנוח, כן? קץ כל בשר בא לפניי, אז התורה מתחילה לספר, ויאמר אלוקים לנוח. אבל יש קודם כל הקדמה, נוח, איש צדיק, תמים. לכן, ויאמר אלוקים לנוח. הסיפור מובן על רקע שלו. אברהם, נופלים. אומר המהר"ל, זה לא קשה הקושייה הזאת. הוא אומר, אצל נוח הייתה בו בחירה פרטית. בחרו בו, באיש. למה? בגלל כל המעשה צדקה שהוא עשה. הוא עשה מעשה צדקות, אז בחרו בו. אבל באברהם לא היה בחירה פרטית, לא בחרו באברהם האיש, רק באומה הישראלית. בורא עולם בחר בזרעו של אברהם אבינו. שהרי כתוב באותה בחירה, ואעשה אותך לגוי גדול. זה בדיוק מה שבורא עולם אומר לו, לך לך כי אני רוצה להוציא ממך עם גדול. זו בחירה כללית, בחרו פה עם, בורא עולם בחר פה עם, עם עובדי השם. ובחירה כמו זאת, אומר המהר"ל, היא לא תלויה במעשה, זה לא תלוי במעשה של הבן אדם.
גם לא בחטא. זה בחירה בעצם. בורא עולם רוצה שיהיה פה עם. כשיש בחירה פרטית, בוחרים בן אדם ספציפי, אם הוא מתאים לתפקיד, לוקחים אותו, לא לא מתאים, אז לא לוקחים אותו. אבל ברגע שבורא עולם בוחר לא אדם, הוא בוחר עם, עניין שלם, הוא אומר, זה לא תלוי במעשים. שהבחירה הפרטית זה לפי המקבל. אם השתנה המקבל, השתנה הדבר. ולכן הוא אומר מתורץ, מה שלא הזכיר הכתוב צדקת אברהם קודם שנגלה עליו השכינה. אם התורה הייתה מספרת על אברהם, על הצדקות שלו לפני שאלוקים בחר בו, זה היה נראה שהתורה באה להגיד, אתה יודע למה בחרנו בו? בגלל שהוא היה צדיק. לא, לא בחרו בגלל שהוא היה צדיק. זה נכון, הוא היה צדיק גדול, זה נכון, אבל לא לכן בחרו בו. נוח בחרו בו כי הוא היה צדיק. זו הייתה הסיבה היחידה, לכן, ואומר אלוקים לנוח, תעשה טבע וכל מה שצריך. אברהם אבינו זה לא ככה. נכון, אברהם אבינו גם היה צדיק. אבל הבחירה בעצם הייתה בעניין, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, כל העולם נגמר, אני עכשיו רוצה עם חדש, עולם חדש, זה יצא מאברהם. אלה תולדות השמיים והארץ באי ברעם, באי ברעם באותיות באברהם, בשביל אברהם וזרעו. זה עולם חדש. יש לנו את אדם הראשון, בפרשת חוקת זה אדם כי ימות באוהל. אתם קוראים אדם, בין אומות עולם קוראים אדם. פה נולד אדם, אברהם אבינו זה כמו האדם הראשון, שהוא אמור להוליד עולם. זה בחירה בעולם חדש. זה לא תלוי במעשים. זה ברור שכשעם ישראל מתנהג לא בסדר, הוא מקבל עונשים. אבל העונשים, כמו שדיברנו כמה פעמים בשיעורים, זה לא בשביל שיתנו להם מכה, לא מגיע, איך אמרו, מגיע לכם עונש. העונשים זה להעמיד את עם ישראל. העונש מגיע כדי ליישר אותנו. אנחנו סוטים מהדרך, ומקבלים מכה כדי לחזור בחזרה לדרך, כי חייב להיות עם. את זה המן לא מבין. המן אומר, אם הם לא שווים את זה, למלך אין שווה להניחם. הוא יעזוב אותם, אפשר לחסל אותם. הוא לא מבין שאין מצב לחסל את עם ישראל. יש כאן בחירה, בעולם רוצה שהעם הזה יביא את המשיח. איך הוא יביא? הם חוטאים. הרי מעמיד אליהם מלך קשה כאמן ועושים תשובה. הם יעשו תשובה והם יהיו שווים משיח. זה אברהם, זו בחירה אחרת. זה, הסיסטם הוא שונה. זה לא משהו רגיל. זה לא התחלה וסוף, זה דבר בלי סוף. את זה אמן לא מבין. כשנופל לו הפור בחודש אדר, נופל לו הפור, כן, בחודש ה-12, חודש 12 או חודש אדר, הוא מבסוט. כשרבנו מת בחודש הזה. כן, אבל משה גם נולד בחודש הזה. בכל סוף יש את ההתחלה. אתם יודעים, בסדר השבטים, יש עוד בית שבטים, יש עוד בית חודשים. אז יש כל שבט כנגד... כנגד חודש. בראשונים יש כמה צורות, איזה שבט שייך לאיזה חודש. האריזל, גם הגאון הולך בשיטה הזאת. הם אומרים זה לפי סדר המסעות. סדר המסעות, חומש במדבר, ככה זה הפרשיות, ככה זה החודשים. בחשבון זה יוצא שמי כנגד חודש אדר? נפתלי. מה זה נפתלי? נפתלי איילה שלוחה, הוא היה רץ. מה זה רץ? מה זה לרוץ? כשאדם עומד, הוא על מקומו. כשהוא הולך, הוא יוצא מהמקום שלו. כשהוא רץ, זה כן, תמיד ריצה זה בדילוגים, זה קפיצות גדולות מהמקום, זה לא לפי סדר ההליכה הרגיל של האדם, זה ריצה. הוא יוצא מהמקום שלו. חודש אדר זה נפתלי איילה שלוחה. הוא שלוח, הוא מתחבר מהסוף, אופ, קופץ להתחלה לחודש ניסן. הוא רץ. ריצה היא תמיד מבטא רצון. כשאני לא רוצה ללכת לאיזשהו מקום, אני נשאר לשבת. מכריחים אותי ללכת, אני לא ארוץ, אני אלך לאט. לאיפה אנחנו רצים? לאיפה יש לנו רצון חזק. ריצה זה שורש רצון. ככל שאדם הולך יותר מהר, זה מראה שהרצון שלו יותר גדול. הכוח שנותן לנו את היציאה, את הכוח לצאת מחודש אדר, זה נפתלי איילה שלוחה. הוא שלוח, הוא יוצא, כוח אדיר. זה נמצא בתוך עם ישראל. את זה המן לא קולט, הוא לא מבין. הוא אומר, אני אתפוס להם, הם ישנים מן המצוות, הקדוש ברוך הוא ישן להם. חודש אדר, זה חודש אחרון. משה רבנו נפטר באותו החודש. זה הסוף שלהם. אפשר לגמור. אי אפשר לגמור. אנחנו לא תלויים בחטא. חטאים באמת יענישו אותנו. נקבל... אבל העונש הוא, אתם ניצבים היום כולכם, הזכרנו את זה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. פרשת ניצבים היא פרשה אחרי פרשת הקללות. מה זה בא לומר לנו, אתם ניצבים?
עם ישראל שמע את הקללות על מי שיעבור על חוקי התורה, הוריקו פניהם, השתגעו, אמרו, מי יכול לעמוד בזה? הרי אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. כולנו נחטא. אם חוטאים, כתוב קללות נוראיות, מי יעמוד בזה? אמר להם משה רבינו, כמה הכעסתם לפני המקום? מה לא עשיתם לו? בתחת, איך אומרים, עלובה קלה מזנת אחת חופתה. בהר סיני, עוד ההר היה עוד מעלה אשן. משה רבינו בהר הם עשו עגל למטה. זה כמו קלה שמזנה בחופה. זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. בחופה קלה מזנה. עם ישראל הלך לאלוהים אחרים. בהר סיני, עוד המעמד לא הסתיים. עוד ההר עוד כולו אשן. משה רבינו יוצא מתוך הערבל. לא עשה עמכם כליה. מרגלים. עוד דבר, עוד דבר. בתורה כתוב יש למעלה מ-10 פעמים שהכיסו את הבורא עולם במדבר. היו צריכים למות 1,000 פעם כבר. אמר לי משה רבנו, עשה עמכם כליה? עשה עמכם כליה? הנה, אתם עומדים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. ראשיכם, שבטיכם, שבטיכם, כולם. כל איש ישראל. תפכם, נשיכם, גרים, כולם עומדים. לא עשה עמכם כליה. העונשים תפקידם להעמיד אתכם, לא לגמור אתכם. אתם ניצבים היום. זה היה... אמר להם, נכון, יש פרשת הכללות, אבל אין לכם מה לדאוג, העונש היא עונש חמור, אבל הוא לא יגמור אתכם, הוא לא יחסל אתכם. ההפך, הוא ייתן לכם את האפשרות להתקיים ולעמוד לפני בורא עולם ולהגיע עד לנצח. כל אלה שאין להם רפואה למכה, אדם שיש לו מחלה, צריך לכרות לו עבר, אם לא יכרתו את העבר, כל הגוף ימות. הניתוח יציל אותו, אבל זה חותכים, זה לא נעים. זה מה שיציל אותו, זה לא מה שיגמור אותו. אוי ואבוי, ההפך, אם לא יתעללו בו, הוא ימות. אתם ניצבים היום כולכם. זה סוד שהמלאק לא מבין אותו. המלאק בזמנו, והמן פה אצלנו. וזה סדר הפרשיות. פרשת שקלים, זו הפרשה הראשונה, לפני חודש אדר, פרשת שקלים. חז"ל אומרים, כן, זה גמרא מסכת מגילה. אם על המלך טוב יכתב לאבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה. המן מגיע, רוצה לקנות אותנו בכסף. הוא אומר לך, אחשוורוש, מה, אני כותב לאבדם, אני מוכן לשלם לך 10,000 כיכר כסף. בסוף אחשוורוש אמר לו, קח אותם בחינם. הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אמר לו, לא רוצה אותם, קח אותם בחינם, רק תיקח. אבל המן היה מוכן לקנות אותנו בכסף, הוא היה מוכן לשלם על התענוג. אמר יש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל. הקדוש ברוך הוא ידע את זה, זה מה שצריך להיות. לפיכך הקדים שקליהן לשקליו, והיינו דתנן באחד באדר משמים על השקלים. המן שקל את השקלים, את הפור הוא הפיל בניסן. חודש ניסן, אז הוא עשה את הפור. ונפל לו על חודש אדר, להשמיד, להרוג ולאבד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עוד לפני אדר כבר משמיעים על השקלים. אתה הולך בשקלים לקנות אותם? אני עוד לפני זה כבר הם שוקלים שקלים. דור אחרי דור, דור אחרי דור. מקדים. הקדוש ברוך הוא תמיד מקדים רפואה למכה. מקדים רפואה למכה. זה פרשה בפני עצמה להבין איך זה מקדים את המכה, אבל זה מה שהציל אותם. זה פרשת שקלים. זה עוד לפני הכל. עוד לפני שאנחנו עוד בחודש אדר, עוד כולנו עוד, איך אומרים, עוד עם הפירות יבשים של טוב ישבת בין השיניים, אנחנו כבר קוראים פרשת שקלים. איפה פורים? עוד לא בעניין בכלל. פרשת שקלים, להקדים שקלים לשקלים של המן. מקדימים את הרפואה למכה. זה הפרשה הראשונה, בארבע פרשיות. הפרשה אחר כך זה תהיה פרשת זכור. פרשת זכור זה הפורים שהמן מגיע אחרי שעם ישראל חוטא. ישנים מן המצוות, השם ישן להם. אפשר לפגוע בהם. יש פה איזושהי בחינה של סוף, אפשר לקטוע את הסיפור הזה. אחרי שמגיע חטא, איך יוצאים מזה? פה מגיעה פרשת פרה. פרשת פרה זה הפרשה שמגיעה אחרי פורים. מה זה פרשת פרה? אז רש"י מביא, רש"י בחומש, משל לבן שפחה שטינף פלטין של מלך. למלך יש עבדים, יש שפחות. השפחה לא היה לה בייביסיטר לילד, לקחה איתו לעבודה. היא לא שמה לב, היא עשתה משהו אחד, הילד ברח לו, בפלטין של המלך. מי אמור לנקות את מה שהוא לכלך? משל לבן שפחה שטינף פלטין של מלך, אמרו תבוא אמו ותקנח הצועה. תבוא האמא והיא תנקה את מה שהבן שלה עשה, זה הבן שלך עשה. תנקי את זה את. כך תבוא פרה ותכפר על העגל. היה חטא העגל.
עגל זה הבן של הפרה. נותן רשי, כן? טעם, טעם למצוות פרה אדומה. פרה אדומה זה חוקה. זו עוד חוקת התורה, דבר שאנחנו לא, השכל לא מצליח להבין את זה. אבל טעמים, טעמים קצת יש, חזל נתנו, חזל אפילו נתנו כבר טעמים. יש עוד, אבל טעם בדבר קצת, להרגיש. אדם הראשון חטא. אדם הראשון היה אמור לחיות לעולם. הוא חטא אכל מעץ הדעת, ועולם אמר לו, ביום אכולך ממנו מות תמות. הוא אכל מעץ הדעת, נכנסה מיתה לעולם. ומי אז? כולנו מתים. כולנו מתים. היום היינו בהלוויה. כולם מתים. זה לא משנה. צדיק, הרשע. אין. יש כאלה צדיקים, כתוב שהם מתו בעתיו של נחש. מה זה בעתיו של נחש? צדיקי עולם. עתיו של נחש. לא היה להם שום חטא. לא הייתה שום סיבה להרוג אותם. שום סיבה להרוג אותם. אבל אין מה לעשות. עתיו של נחש, הנחש, חטא אדם הראשון. זה סיבה. יש משהו. אין לנצל ממוות. מתים, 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 מתים. כשעם ישראל מקבל את התורה, כתוב, חירות על הלוחות, חירות ממלאך המוות, חירות משעבוד מלכויות, היה חירות, יצאו מזה. תקנו את אדם הראשון, חזרו למעלת אדם הראשון קודם החטא, אין יותר למות. אחרי 40 יום עשו עגל, חטא העגל, איבדו את הכתרים. היה כתרים של כתר נעשה, כתר נשמע, איבדו את זה. מה חזר? חזר המוות. המוות חזר בזכות, בגלל מה? לא בזכות, אלא בחובת מה? העגל. זה התינוף. התינוף פה זה החטא העגל. חזרה המיטה לעולם. כשאדם מת, מה קורה? כל מי שנוגע בו, נטמע. הוא נטמע, הוא לא יכול להיכנס לבית המקדש, הוא לא יכול להתחבר לבורא עולם. הוא טמא. הוא טמא. חטא העגל החזיר את המוות. מוות מביא טומאה. מי אמור לתקן את הלכלוך הזה? תבוא אם ותקנח הצועה, תבוא האם, האמא של העגל, זו פרה אדומה, והיא תנקה את הדבר הזה. ככה רש"י מביא. זה חז"ל. זאת אומרת, פרשת פרה מדברת, בפורים קרה מה שקרה. איך יוצאים מזה? כשאדם חוטא, זה סוף? אם אדם, כן? שובר משהו, צריך לתקן. כוונה, בלי כוונה, אדם מועד לעולם, אומר, אדוני, אתה שברת, תשלם. לא, סליחה, מכילה, מה סליחה, מכילה? תתקן. שברת, צריך לתקן. ככה, זה, זה צורת העולם. אדם שחטא, הוא קלקל. זה היה אומר, קלקל, שבר, הרס, זהו. אין לו מה לעשות יותר. כשאנחנו מחוברים לבורא עולם בזכות מצוות, בלי מצוות אין לנו זכות קיום. אז זה כמו שבן אדם הוא מחובר למכונת הנשמה. מה קורה אם הוא מנתק את מכונת ההנשמה? מוציא אותה מהחשמל. הוא ימות. או ימות זה עונש? זה לא עונש. זה סיבה ותוצאה. ניתקת את מקור החיות שלך, אתה מת. כשעם ישראל חוטא אומר המן, נגמר. מגיע הקדוש ברוך הוא אומר, לא, יש פרה אדומה. יש פרה אדומה. פרה אדומה היא יכולה, היא יכולה להחזיר, היא יכולה לתקן. יש טומאה, יש מת. יש מת, יש טומאת מת. זהו סוף פסוק נגמר, מי שנגע, גמרנו עבוד. לא, אפשר לצאת מזה. זה פרה. אנחנו אומרים זה בתפילת 18, הברכה השנייה. אתה גיבור. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך? איפה הגבורות של בורא עולם נראות בעולם? מה, יש שבש חסר גבורות? מי חמוך בעל גבורות ומי דומה לך? במודגש על מה זה יושב? על מלך ממית ומחיה ומצמח ישוע. מה זה ממית ומחיה? ממית מתי? כשאדם מת. מה זה מחיה? כשהוא נולד. אם כשמחיה זה כשאדם נולד, היה צריך להיות מחיה וממית. זה היה צריך לעשות את זה. מה זה ממית ומחיה? תחיית המתים. כשאנחנו רואים מוות, לנו זה נתפס כסוף פסוק, כן? למות זה סוף. זהו, נגמר, די, מת, אין יותר מה לעשות. מי חמוך בעל גבורות ומי דומה לך? מלך ממית, אבל הוא מחיה. פרה אדומה בעצם זה תחיית המתים. אדם שנגע במת, הוא קיבל תומעת המת, התומעת מת עליו.
יש כאן טומאה של מוות. מוות זה סוף, אי אפשר לצאת מזה. אפשר לצאת, זה פרה אדומה. אין סיום, לכלל ישראל אין סיום. זה הפרשה שמגיעה, שימו לב, שקלים, זה להקדים שקליהן לשקליו. שלא יהיו זכויות לאמן לפגוע בנו, כשהוא יבוא לחפש את הסוף שלנו. טוב, קרה החטא, מה עושים עם זה? אפשר לצאת מהחטא. זה פרשת פרה, פרשה של החפור. פרשת פרה, יוצאים מזה. זה מתאר. טומאה, בלשון הקודש, זה משורש המילה אטום. סגירה. טהרה, תואר, כן, נראה לי הרשערי שאומר את זה, זה כמו צוהר. זה דבר טהור, נקי. כמו צוהר. הצוהר זה פתח חלון שדרכו האור עובר. תואר צוהר, לעומת הטומאה שזה עטימה. כן? ונטמתם בם וניטמתם בם. אדם נהיה אדם אוכל דברים לא כשרים, לא הוא נהיה אטום. אין לו הרגישים רוחניים, הוא לא מצליח לזכור דברי תורה. לא מצליח. למה? הוא אטום, הלב שלו אטום. למה? אבל הלב עשו לו בדיקה, עשו צנתר, בדקו, הכל פתוח. הלב הגשמי פתוח, הלב הרוחני שלו אטום. טומאה זה אטימה. כשמגיע טומאה, יש אטימה, זהו נגמר. לא, אפשר לפתוח, אפשר לטהר. זה פרה. ויקחו אליך פרה אדומה. אומר המדרש, רבי יוסף בר חנינא אמר, אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, אני מגלה לך את ההמפרה, אבל לאחרים זה חוקה. אף אחד לא מצליח להבין, מה, אני לא מבין. מת, מת, גמר. איך פרה אדומה עובד? איך זה עובד הקוסמות הזאת שמסוף נהיה התחלה? זה סוף, זה לא התחלה. איך זה יכול להיות? משהו פה לא... לך אני מגלה את הסוד הזה. רק מוישה רבנו ידע. אפילו שלמה המלך. אמר שלמה, על כל אלה עמדתי, ופרשה של פרה אדומה חקרתי ושאלתי ופשפשתי. אמרתי, איך כמה? והיא רחוקה ממני. פרשה, כן, שלמה המלך אומר את זה. בקהלת. הכל הוא ידע, חוכמת שלמה, הכל הוא ידע. אמרתי, איך כמה? והיא רחוקה ממני פרשת פרה. איך יכול להיות דבר שרואים את הסוף שלו, שאין סוף, אבל זה סוף. פרשת פרה. רק משה רבינו. משה רבינו זה, כמו שכתוב בתורה, זה לא פלא למה רק הוא יכול להבין את זה. כשהוא נולד, הוא כבר היה לא כמו אדם רגיל. ותר האישה ותלת בן, ותרא אותו כי טוב הוא, כך כתוב בתורה. מה זה כי טוב הוא? אומר רש"י, כשנולד, נתמלא הבית כולו אורה. אור תמיד זה דבר שבוקע, כן? יש עטימה, עוצרת אור. אור זה תמיד זה הזרימה של הרוחניות. מויש הרבה נולד לו כמו אדם רגיל. הוא נולד. וזה עד סוף ימיו. עד סוף ימיו. אנחנו מוצאים אצל משה רבינו. ויהי ברדת משה מהר סיני ושני לוחות העדות ביד משה ברדתו מן ההר. ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. משה רבינו לא ידע שיש לו קרינה. מה זה האור? האור העוצרת, לכולנו יש נשמה. הנשמה היא מהירה, היא כולה אור. אז למה לא רואים את האור זורח מאיתנו? כי הגוף שלנו אטום, הוא אוטם, הגוף אוטם, עוצר את הקרינה. אצל משה רבינו, משה רבינו זה קרן אור פניו, יש אור, הנשמה מהירה, הנשמה קורנת החוצה, יוצאת. איך זה יכול להיות? משה רבינו גם הגוף שלו זה לא גוף רגיל. אין עטימה, אין שום עטימה. משה רבינו כשהוא מת, משה בן 120 שנה במותו לא חעתה עינו ולא נס ליחו. כשהוא מת, הגוף שלו היה כמו גוף של אדם צעיר, או אדם בן 120, די זקן. לא קעתה עינו ולא נס ליחו, כמו אדם רגיל. אתם יודעים, אדם, תינוק קטן, האור שלו רך. כן, אחוז הנוזלים בתוך גוף של תינוק יותר גבוה מאחוז הנוזלים בתוך גוף של אדם מבוגר. מים זה מים חיים. אחד הסימנים, כן, לכן האור מתכמת, הכל נהיה כמוש, זה אדם... משה רבינו לא קעתה עינו, העיניים שלו היו כאלה, לא עיניים כבויות. לא נס ליחו, הכל היה כמו אדם צעיר, זה כמו משה רבינו. זה אדם שיכול להבין פרה אדומה. חוץ מזה אי אפשר להבין את הדבר הזה, איך יכול להיות? זה סוף, אני רואה את הסוף, איפה ההתחלה פה? איך נהיה התחלה מסוף? סוף וההתחלה זה שני הפכים. את זה המלאק מחפש כל הזמן, את הנקודה הזאת. אבל סוד הקיום של כלל ישראל. פרה אדומה, אין סוף, אין סוף, אין סוף, כמו שאומר המהר"ל,
זה בחירה, הקדוש ברוך הוא רוצה את עם ישראל, והוא יעשה הכל שעם ישראל יהיה איתו. יש ברית, הברית היא מעמידה אותנו, הברית היא לא מחסלת אותנו. פילי פלאות. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך המוות, לך והווה לנשמתו של משה. רוצה להרוג אותו. הלך למקומו, ביקשו ולא מצאו. הלך אצל הים, אמר לו, ראית את משה? אמר לו, מיום שהעביר את ישראל בתוכי, שוב לא ראיתיו. הלך אצל הערים והגבעות, אמר להם, ראיתם את משה? אמרו לו, אלוקים מבין דרכה. אלוקים מגנזו לחיי העולם הבא, ואין כל בריאה יודעת בו שנאמר, ויקבור אותו בגיא. אפילו הקבורה של משה רבינו, קבורה זה קבורה של הגוף. זה גם הקדוש ברוך הוא. זה משהו, זה לא... אדם כזה, הוא יכול להבין את הסוד. אנחנו בתור אנשים ש... חלק מהחיים שלנו זה לשחק עם החטאים. אנחנו לא יכולים להבין איך מסוף נהיה התחלה. סוף זה סוף, סוף זה לא התחלה. עכשיו, יש שתי פרות. יש פרה אדומה שהצטוו עליה עוד לפני מתן תורה. איפה? במראה. ויבואו מראתה, ולא יכלו לשתות מים ממראה. לא יכלו לשתות שם מים. וילונו על משה. ברוך אתה עד עמי, אלוהים, אנחנו לא משה, הכל ימי לא רואה. ויצעק אל השם, ויורה השם עץ וישליך אל המים, והם תקו המים. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רשי, מה זה שם שם לו חוק ומשפט? מה זה? זה גמרא מסכת סנהדרין. במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם. שבת, פרה אדומה ודינים. היה מצוות שעם ישראל הצטווה בהם עוד לפני מתן תורה. אחד מהם זה פרשת פרה. הפרה שלפני מתן תורה זה הפרה שהם מתארים כדי לקבל תורה. לצאת מכל מה שהיה לפני כן. זה הפרה הזאת. ברגע שקיבלו תורה, אז יש חירות עם מלאך המוות, חירות משעבוד מלכויות. לכאורה כבר אין יותר מוות. אם אין מוות, אין תומת מת. אין תומת מת, אין פרה אדומה יותר. לא צריך. מה זה עכשיו המצב הזה החדש הזה של אחרי מוות? אין מוות וצריך פרה אדומה. איך זה יכול להיות? איך זה קרה? חטא העגל. אחרי חטא העגל... השתנה מצב, עוד הפעם יש מיטה בעולם. צריך להחזיר את הפרה עוד הפעם. זה פרשת חוקת. פרשת חוקת זה הפרשה, זה פרשת פרה. זה פרשה, פרה פעם שנייה שמגיעה. הפעם הראשונה כבר לא צריך אותה יותר. ברגע שקיבלו תורה, אין יותר תומה. הפעם השנייה, עכשיו צריך את זה, אחרי החטא, צריך לתקן. כמו שאמרנו, המשל, תבוא האם ותקנח, צועד בנה. עמלק, עמלק בשונה מ... כן? מעם ישראל, זה הצאצאים של עשיו. עשיו, המצב שלו זה בחינה של סוף. עשיו כל הזמן הוא חותר אל סוף. רואים את זה כבר בהתחלה שלו. עשיו חוזר מן השדה והוא עייף. עשיו חוזר מן השדה והוא עייף. בן כמה היה עשיו אז? זה היה בן 15. היה בן 15. הוא חוזר מן השדה והוא עייף. ואומר לי יעקב, אל ייתן עיני מן האדום האדום הזה, כעייף אנוכי. ואומר יעקב, אומר לו, מחרה קיימת בכורתך לי. ואומר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? מה הולך למות? בן 15, ילד, אתה עכשיו רק התחלת. סבא שלו נפטר בגיל 175, אבא שלו ימות בגיל 180, ילד בן 15, מה הולך למות? סבא אומר, הכל נגמר, הכל הולך לקראת סוף. הנה אני הולך למות. כשיעקב מדבר, חזל, אגב, חזל אומרים, על המשפט הזה, הנה אני הולך למות, מכאן שכפר סבא בתחיית המתים. לא זאת הולך למות. אבל אחרי מוות יש חיים. מלך ממית ומחיה. זה גבורתו של בורא עולם, שמכל סוף יש התחלה. גם אדם שמים אותו בקבר, זה לא הסוף. זה הפרומו להתחלה, לדבר האמיתי שיהיה בתחיית המתים, תחיית המתים. זה גבורתו של בורא עולם. זה הרי הפורמט של עם ישראל, עשיו הוא בן של יצחק. הוא שייך לזה. כפר בתחיית המתים. הנה הלך למות, הכל נגמר. הוא לא רואה המשך, הוא לא רואה... למה הוא אומר? מה אני צריך את זה? מחר לו את הבכורה. ואי וזה עשיו את הבכורה. הבכורה זה עבודת הקורבנות. בז לזה.
ואיבי את עשיו את הבכורה, הוא הולך למות. הוא אומר, אכול בשעתו כי מחר נמות. זה עשיו. כשיעקב פוגש את עשיו אחרי שהוא ברח, כשהוא חוזר מחרן, אז עשיו אומר לו, בוא איתי לסעיר, אני אציג אותך לפני המשפחה, נעשה היכרות, אנחנו אחים, בני דודים, לא מכירים אחד את השני, נעשה איזה חפלה על האש בפארק, שיכירו אחד את השני. הילדים של עשיו הם הילדים של יעקב. ככה נוהגים מהם, לא? ויאמר, נשאה ונלך ואלך לנגדך. אומר לו עשיו, אני גם אלווה אותך, אני אשמור עליך. ויאמר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי, ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. אומר לו, אתה יודע, אני ילדים קטנים, אתה עד הזו שעיר. נזרז אותם, אתה חייל עם צבא, אלה ילדים, זה לא מתאים ללכת, ללכת, זה אי אפשר ללכת ככה. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לי איתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אמרו לו, אתה תלך, אני אלך לאט לאט, אנחנו ניפגש בסוף, בסוף ניפגש. הוא אומר רשי, הרחיב לו הדרך, אמר לו, אחר כך, אחר כך, נבוא אחר כך. שלא היה דעתו ללכת אל עד סוכות, יעקב משם הלך לסוכות, ולמקנה הוא עשה סוכות. אמר, אם דעתו לעשות לי רעה, ימתין עד בואי אצלו. והוא לא הלך. אבל יעקב וחותמו אמת. איך הוא משקר? מה הוא עבד עליו? ומתי ילך? בימי המשיח, שנאמר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסה והייתה לה שם המלוכה. אומר לו, אני אבוא, אל תדאג. יש דרך ארוכה. הדרך. הדרך היא ארוכה. ובדרך הארוכה הזאת אל הנצח של עם ישראל, יש מישהו שכל הזמן מגיע ועוצר אותנו. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך. כולנו בדרך, בדרך להגיע אל המעלה הגדולה הזו, יש עליות בדרך, יש ירידות, עליות, ירידות, לא תמיד טוב. לפעמים עם ישראל מתעלה, לפעמים הוא יורד, יש עונשים, יש תקופות טובות. אבל תמיד מגיע מישהו בדרך, ויזנב בך, מכת זנב, לעשות לנו סוף, רוצה כל הזמן לגמור אותנו. אבל לנו יש את הסוד של יעקב אבינו. אני התנהלה לי איתי לרגל המלאכה, יש הרבה עבודה עוד, לאט לאט. הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי. לאט לאט, אנחנו נגיע לך בסוף. זה יהיה הסוף שלך, זה לא יהיה הסוף שלנו. ככה אמר יעקב. עשיו, הסבא של עמלק, הבחינה שלו כפר בתחילת המתים, הוא הולך עם סוף. לעם ישראל אין סוף. לנו יש נצח. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. הדבר היחיד בעולם שיש לו סוף, מחייה, סוף, זה עמלק. כל הבריאה כולה יש אחרית. ככה, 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 כל מיני צורות, לא כמו לעם ישראל, אבל יש. יש משהו אחד שאין לו, אין לו תקווה ואחרית, כי מחו אמחה את זכר עמלק. בלעם מנבא על הגויים, ראשית גויים עמלק, הם תמיד בראש, ואחריתו עדי עובד, הם יגמרו לגמרי. מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. זה מה שהמצווה שלנו, תמחה את זכר עמלק. פרשת זכור, זה למחות את הדבר הזה שאומר, מחפש לנו סוף. אבל חטאנו, מה יהיה? חטאתם? יש פרה אדומה. גם מערכת העגל שם היה אמור לעשות סוף לעם ישראל. עלובה כנער, קלה מזנה תחת חופתה. וחזרה מיטה לעולם, החזירו גם את הפרה האדומה לעולם. תבוא האם, תקנח, יש המשך. מי חמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך, ממית ומחיה הוא מצמיח ישוע. ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה השם מחיה המתים, זה אומרים, זה כלום בתפילה. אנחנו לא נבלים מקשיים. כל ברכת אתה גיבורי נסוב על הדבר הזה. מחלקל חיים בחסד, פה זה תחילת החיים. מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים, אדם נופל, בעולם סומך אותו. סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים. לכל נפלא יש לה, אבל בסוף יש מוות.
לא נורא, מי חמוך בעל גבורות ומיד ומלך מלך ממית, הוא מחיה, גם למוות שנראה כבר הסוף של כל המחלות, זהו מת, מת, נגמר, לא נגמר, זה הפרומו לסיפור האמיתי, בתחילת המתים. כשאנחנו נפרדים, כן, מקרובים, או כמו שהיום עם ישראל נפרד, מצדיק באמת, שלא... תופעה שלא הייתה דורות, דבר כזה מיוחד. זה לא שזה עבד. בחלון שאנחנו נמצאים בו, עבד לנו. הוא יחזור, זה יחזור, הכל חוזר. שום דבר לא עבוד. הכל בסוד של נצח. כן, אנחנו צריכים ליפול כמו אמן, יהיה לנו קשה בלעדיו. אבל אמן אומר, זה הסוף שלהם, ולא הסוף. זה הפרומו להתחלה. חודש אדר, שם היה את השיעבוד. בניסן, משה רבנו כתוב שהמכות שימשו י' ב' חודש. מתי הם יצאו משיעבוד? חודש ניסן הגיע משה רבנו, הקצו לו עשרת המכות, פסק השיעבוד, זה היה חודש ניסן. באדר היו משועבדים, בחודש ניסן, פסק שיעבוד מצרים. גזרת המן הייתה על אדר. מפלת המן הייתה בניסן. תלו אותו העץ, זה היה בכל המועד פסח. לא בפורים תלו אותו על העץ. אדר זה מלשון אדרת. כן, מה זה אדרת? דבר שמכסים בו. כיסוי. ניסן זה נס. נס להתנוסס. זה התגלות. דגל הוא מתנוסס, נס להתנוסס, מראים אותו, לא מכסים אותו. אדר זה כיסוי, ניסן זה התגלות. מפרשת פרה, כשעוברים את התהליך הזה של פרשת פרה, והם מתארים, מתומעה לתארה, יוצאים את האדם חטא, עשה תשובה. מיד, בלי הפסקה, החודש הזה לכם ראש חודשים. הגעת לעשות של לחבר את מה? את אדר לניסן. חודש אדר וניסן, אדר זה לא סוף פסוק. אדר זה הפרומו להתחלה. זה עכשיו חיבור. כמו הנפתלי הילה השלוחה, מאדר הוא קופץ ישר לניסן. חיבור, הוא מתחבר. הסוף מתחבר לראשו. נעוץ תחילתו בסופו, או סופו בתחילתו. זה מעגל של שנה. לא לעשות הפסקה בין פרה לבין חודש. חודש זה החודש הזה לכם ראשון. מיד להתחיל, מיד להתחיל. אתה מתאהר, יש תומה. אפשר להתאהר ממנה ולתקן את זה לגמרי. מיד חודש. אין מפסיקים בפרשת פרה לפרשת החודש כמו שלמדנו. וזה הסוד של הבריאה. כל הבריאה כולה, כל הבריאה כולה, הסוד שלה זה הפכים. יש איסורים, כן, איסורים, דבר שאסור, יש מותר. יש רוחניות, יש גשמיות. יש גוף, יש נפש. יש אור, יש חושך. כל העולם בנוי מהפכים, הפכים, הפכים. כשיש הפכים והפכים, היה צריך להיות שמשהו אחד יגמור את השני. כי הם נוגדים אחד לשני. יש עולם הזה, עולם הבא. הכל זה הפכים, זה לא ממינו של זה. והם כולם משמשים ביחד. היה צריך להיות שמתי שהוא... או זה יגבר, או זה יגבר. משהו פה יגבר אחד על השני. העולם הוא בסוד של הפכים. אפילו עולם החומר, כן, היום יודעים החוקרים להגיד שהאטום זה מורכב מפרוטון ואלקטרון. זה יש מטען אחד שנושא מטען שלילי ואחד חיובי. הם שני הפכים. שני הפכים, אז שאחד יגמור את השני, או אחד יברח מהשני. לא, הם שניהם ביחד מרכיבים את הבסיס החומר. הבריאה כולה, כן, התפיסה של המן, אז לכל דבר יש סוף, גם לבריאה יש סוף, לכל דבר יש סוף, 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 הוא מחפש את הסוף שלנו. אנחנו בסוד של נצח. גם העולם הזה, זה פרוסדור בפני הטרקלין. העולם הזה, בפני העולם הבא. זה לא סוף, מפה עוברים לעוד מקום. זה דבר אחרי דבר. והעולם הזה הוא הכי הפוך מהעולם הבא. אז העולם הזה יביא לעולם הבא? כן, סוד ההפכים. זה הבריאה, ככה הבריאה עובדת. בסוף שלנו נמצא ההתחלה. ברית המילה שלנו במקום הכי נמוך, כן, שמה, שמה נמצא הברית עם בורא עולם, גם שמה. כל דבר, כל דבר. זאת חוקת התורה, אומר המדרש תנחומה. זה שאמר הכתוב, מי ייתן טהור מטמא? לא אחד? אפשר להוציא דבר טהור מדבר טמא?
טמא אמור לו להתאמה, טהור אמור להתאור. מי ייתן טהור, מי טמא? איך יכול להיות דבר כזה? הלא אחד? ככה אמר איוב, רק בורא עולם יכול לעשות דבר כזה. כי בעולם שלנו ההפכים לא מייצרים אחד לשני, הם מתנגדים אחד לשני. אצל בורא עולם הוא יודע דבר ואפור, יכול ליצור אחד השני. כגון אברהם מטרח, טרח היה רשע גדול, חזר בתשובה בסוף, אבל היה רשע גדול. הוא הוליד את אברהם. איך מטרח יוצא אחד כזה נקרא אברהם? חמור מוליד חמור. חמור לא יכול להוליד בן אדם. בורא עולם יודע. חזקיה מאחז, חזקיהו היה צדיק גדול, אחז היה רשע גדול. איך אחז מוליד את חזקיהו? זה לא יכול להיות. רשע מוליד רשע, מרשעים יצא רשע. ככה זה אצלנו. בורא עולם יודע להוציא מרע טוב. יושיהו, שהיה צדיק גדול, מהמון, מרדכי, משמעי, הזכרנו את זה במגילה. ישראל מאומות העולם. עם ישראל, אנחנו נגיד את זה בהגדה של פסח, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. פותח בגנות ומסיים בשבח. אנחנו מתחילים את המגילה שהייחוס שלנו ייחוס בעייתי, לא ייחוס ככה... לבן הארמי, בטואל, תרח, נחור. זה רשימה של רשעים גדולים. צד האמא יש לנו ייחוס בעייתי מאוד. גם מצד האבא עד לתרח, מתרח ולמעלה בקודש, חושך. זה לא נעים. בהגדה ככה מתחילים. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. תרח אבי אברהם. ככה מתחילה ההגדה של פסח. כן, משם יצאנו. כי זה הסוד של עם ישראל. החידוש כאילו מתוך הסוף. חודש ניסן מתנוצץ אחרי אדר, אחרי סיום. כביכול סיום, במרכאות. לא, אין סיום. מאדר, מיד לניסן. פרשת פרה, חודש, לא מפסיקים. מי פרה? מתארים. קורה ככלכלה, המלאק מגיע, יש פרשת פרה. יוצאים מזה, אופ, חודש ניסן. מעגל חדש. העולם הבא, מן העולם הזה, איך העולם הזה יכול לייצר עולם הבא? העולם הזה זה עולם של חומר, עולם הבא זה עולם של רוח. אי אפשר להגיע לעולם הבא בלי לייצר אותו פה בעולם הזה. מי עשה כן? מי גזר כן? מי ציווה כן? לא אחד, לא יחידו של עולם, כך אומר המדרש. זה תפיסה, זה אור חדש. זה אור חדש. לפעמים אדם נופל בחטא או בחטאים, או כל מיני דיכאונות של חטאים, לא משנה. היה דבר לעולמים, לא קרה שום דבר. מזה נפלתי, קמתי. ולפעמים הנפילה היא דווקא, הקימה היא מתוך הנפילה, מפה צומחים, מפה מגיעה הצמיחה. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם תחילה. ואז הוא עומד על דברי תורה. זה פילי פלאות. מי עשה כן? מי ציווה כן? זה לא עובד בחוקים שלנו. צודקים, גם אמר לך שם ככה. זהו שאנחנו לא אמנו. אנחנו עובדים בחוקיות של בורא עולם. ארבע פרשיות, שקלים. הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. לפני המכה כבר הוא מקדים את הרפואה, להקדים שקלים משקלם. זכור, הוא מגיע בדרך, הוא פוגע בכם, תיזהרו. הוא מחפש את הסוף שלכם, לא ליפול לידיים שלו, אשר קרחה בדרך. נפלתם? פרה, פרשת פרה. פרשת פרה בדיוק מגיע לנפילה. חך את העגל, נכנסה מיטה לעולם, חזרה מיטה לעולם, מיטה מביאה תומעת מת, תומעת מת, זהו, נגמר. לא, אפר פרה. יוצאים מזה. ומיד חודש ניסן, נס להתנוסס. זה נס, זה נס. מי ייתן את האור מטמא? איך עושים דבר כזה? מיד, לא להפסיק ביניהם. כן, כן, מיד, מיד, מיד. לך תקריב קורבן פסח. רוץ תקריב קורבן פסח. יצאנו. כל דור ודור חייו אדם לומר, כאילו הוא יצא לראות את עצמו, כאילו הוא יצא עם מצרים. אני יצאתי, יצאו. כל אחד מהיציאת מצרים שלו. כל אחד מהיציאת מצרים שלו, זה אף פעם לא נגמר. עד כי יבוא שילה ולא יקעת עמים. בעזרת השם שנזכה כולנו, כן? גם ביום כזה, גם ביום כזה. אנחנו לא יודעים, לא נתקנו עלילות, בורא עולם מה הוא רוצה, מה הוא זה. זה מכה, מה שקרה, זה מכה שאי אפשר להבין אותה. זה מכה שאי אפשר להבין אותה. באמת, זה היה תופעה של חד בדורי. כן?
אחד בדורו דבר כזה, מי שראה אותו, מי ש... נצחו אותו לפני 35 שנה, הוא היה לא במקום לחזוני, שאני זוכר, הייתי ילד. עליתי, אני רואה אותו יושב, לומד פשוט, יושב על השולחן, בצד. הוא לא מרוכז. זה כמו התמונות שמצולמות בשנים האחרונות, ככה. הכל היה יותר בריא, יותר צעיר. הוא לא מרוכז בספר. כל כמה דקות, היד זזה, הופך עמוד. היד זז, עוד עמוד. צורף את הספרים, טק, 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 טק. כולו תורה. תמיד, כל מי שהיה אצלו, ניכר, הוא לא פה. לא היה פה. כל התמונות שרואים את זה, הוא לא פה. אני באמת אותו אוכל. אני חושב שאני הייתי מאוד צעיר כשראיתי אותו, אבל אחרי שראיתי אותו, אני ממש הרגשתי, הוא לא רואה מה הוא אוכל. הוא לא רואה. היה לו פעם חברוסים, זה אחד קראו לו ברל ויינטרוב. נראה לי שאיתו ביחד הוא הוציא את הספר שונה הלכות. אז היה לו אצלו בבית. אז אשתו הגיעה, פעם היא הייתה צריכה אותו, אז היא הגיעה אליו. אשתו של רב חיים, הרבנית בת שבע. אז היא דפקה. אז רב חיים פתח. הצעיר, פתח לדלת. אז הוא אמר שהבני בית לא נמצאים. אז היא אמרה לו, לא, אני צריכה אותך. אז הוא נבעל, איזו אישה רוצה אותו. אמרה לו, זה אני אשתך. הוא לא היה בעולם. עכשיו, מי שהיה אצלו בבית ראה את זה. לא, הוא לא היה בעולם. זה... איך אומרים, אנחנו אומרים, מוישה רבינו, כן, זה לא מוישה, זה לא מוישה רבינו. אבל היה פה מי שזכה לראות את האיש הזה, ראה פה משהו, כן, שנתן לנו קצת טעם לראות מה זה... אומרים, אדם שהיה פה, והוא לא היה פה. פה ולא היה פה. טוב, אני אמרתי את זה פה לדוד, אמרתי לו. אני חושב שיש... יש איזה קיבל במשך החיים שלו מאות אלפים שבאו אליו הביתה. אני לא מכיר, אני כמעט לא מכיר אדם שלא היה אצל רב חיים, אבל ודאי לא מכיר אדם שלא מכיר מישהו שהיה אצל רב חיים. הוא האדם שהכי עמל בתורה שאפשר לדמיין, וזה אדם שנתן לעם ישראל בזמן, פר שעות, כן? הוא נזכרנו שהיינו ביחד עם הרב זר לפני שנתיים, שלוש, לפני חנוכה. אז אנחנו לרב חיים. אנחנו באותו יום, כי זה היום שלא היה קבלת קהל. זה יום שלא הייתה קבלת קהל. עכשיו, בלא הייתה קבלת קהל, כמה היה שם? זה 200-300 איש. זה היה בלא היה קבלת קהל. משהו ש... אבא שלי סיפר לי שפעם איזה ניתוח, משהו, אז אבא שלי בא לרב חיים. קש ברכה, אחרי שבועיים שלוש, הוא בא לספר לרבנית, שתגיד לרב חיים, הוא בא לרב חיים ואמר לו שברוך השם, הכל עבר בשלום, הכל היה בסדר. אז הרבנית אמרה לו, אתה לא יודע מה עשית, אתה לא יודע. כשהיית לכם לפני, זה סיפור מלפני גם 30 שנה. אתה יודע כמה צרות על השולחן של האיש הזה ביום, אומרת לו, הוא בן אדם. זה אומר לו ככה, זה מספר לו ככה, זה מספר לו ככה, זה מספר לו ככה. הוא לוקח ללב. עכשיו הוא מברך, אנשים הולכים. אנשים, אף אחד לא חושב לבוא אחרי זה לספר, ברוך השם, נולד, ברוך השם, היה זה, ברוך השם. אתה לא יודע כמה זה משמח אותו, שמישהו אמר, שברוך השם, הוא לוקח ללב. היא אמרה לו, הוא רב חיים, אבל הוא בן אדם, הוא לוקח ללב, כל כך הרבה צרות. יש למישהו מושג כמה צרות הוא שמע ביום? כמה קשיים, כמה ספקות, כמה זה. הכל בכזה, לכל אחד תשובה, לכל אחד תשובה, לכל אחד תשובה, לכל אחד תשובה, לכל אחד תשובה. היה כאלה שחשב יותר, יש כאלה שחשב פחות. כל אחד תשובה. שמע וענה. ועם כל זה, מסיים את כל התורה כולה, כל שנה. כל שנה עשה סיום על כל התורה כולה. ש"ס, בבלי, ירושלמי, ספרי, ספרו, תוספתס, כל הברייסס, זוהר, שני ברורי, רמב״ם, שולחנו ערוך, טור, ניסי קהלים, הכל, הכל, הכל. מסודר, כל יום כמה שעות, איזה שעות, איזה זה. עד עכשיו, בשנה, עכשיו יש לו, הוא קרא לזה חובות.
כל יום היה אומר, או, זהו, גמרתי את החובות. חייבס, יש לו חובות. גמרתי את החובות, יש לו חובות, צריך ללמוד את החובות. בסדר מסוים, כמה ללמוד בדיוק, כמה ללמוד בדיוק. בשנה מעוברת, יש עוד חודש. אז היה גמר את החובות באדר א', כי זה 12 חודש. באדר ב' אומר, או, גמרנו עם החייבס. הוא היה שומר את כל הסיומים לליל הסדר, כי הוא היה בחור. זה היה סיום על כל התורה כולה, כי הוא היה בחור. אמר, הוא השאיר את הסיום לליל הסדר, ובאדר ב' של שנה מעוברת, יש לו חודש פנוי. אז הוא כתב ספר. יש לו זמן עכשיו לכתוב. לכתוב חיבור חדש. וזה הספרים, מלא ספרים שהוא כתב, מלא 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 ספרים. וזה בדברים שהם לא... לא יודעים, שמעתם היום, אבל בהספד, הבן שלו אמר. לומדים קידוש החוידש, זה חשבונות של האסטרונומיה, של חלקים וחלקי השעות. הוא מחשב, אומר, הוא היה עושה חשבונות יותר מהר ממחשב. הוא אומר, אבל כשהעבירו בארץ מלירות לשקלים, הוא לא הסתדר עם החשבונות, לתרגם, הוא לא הסתדר. לא הייתה צורת מטבע. אני זוכר כשאני הייתי ילד, כן, סיפור כשהייתי ילד, ככה סיפרו. כן, אז זה עוד לא היה כמו היום. הייתי, כן, הוא היה עוד אדם צעיר היה. כמה היה אז? 50, 50 פלוס. אז אמרו שפעם הגיע אחד אליהם הביתה. הרבנית לא הייתה, אז רב חיים הכניס אותו. ואז אמר לו, אתה רוצה אולי לאכול משהו? אז אמר לו, כן. אמר לו, אולי אני אעשה לך חביתה. רב חיים אמר לו, טוב, תשמע, אני אכין את החביתה, רק אתה, אתה, רק אתה, רק תגיד לי איך מדליקים את הגז. הוא לא היה, הוא לא היה בעולם. לא היה בעולם, כמו סיפורים כאלה. לא היה בעולם, לא היה בעולם. סיפורים עם הילדים שלו, הנכדים, כמו זה. ואני לא צריך, לא צריכים אותי בשביל לספר סיפורים. זה היה אדם בעולם ולא מן העולם. כן, אנחנו בדור יתום, היה לנו גילוי של, שאין תמורתו. ידיעת תורה בצורה, אני זוכר שאני הייתי בישיבה קטנה, יש היום אחד מפורסם, הרב גלאי. אז הבן שלו למדתי בישיבה קטנה. אז הוא פעם סיפר לי, היינו בישיבה קטנה. גם, בני זה 35 שנה. אז הוא אומר שהיה איזה מאמר, יש איזה משפט כזה, רק שגור שזה חזל. הוא בא לרב חיים, רב חיים היה בן 50 ומשהו. כן, משהו כזה, 50. לא נראה לי שלא 60. אמר לו, איפה זה כתוב? רב חיים חשב. אמר לו, זה לא חז"ל. אז אמר לו, הבחור אמר לו, אני ראיתי פעם באיזה ספר שכתוב בסוגריים זוהר, שזה מהזוהר. רב חיים חשב עוד רגע, אמר לו, לא, זה לא בזוהר. זה, עכשיו, זה מעשים שבכל יום, מחשב לא, מחבל, לא, לא מצליח להיות, לפלוט בכזה מהירות. איך אדם מצליח לעבור לכל ה... איך זה שייך דבר כזה? אני לא הלכתי הרבה לרב חיים. תמיד אומר, כל כך הרבה אנשים משגעים אותו מוח. רחמנות על הבן אדם. אבל היה לי פעם, בוא נראה, אולי סיפרתי לכם פעם את הסיפור הזה. באתי לרב חיים, הייתי לפני החתונה שלי. אני, כשנולדתי, באותו יום נפטרה סבתא שלי. לא ביורצייט, באותו יום. נולדתי, היא נפטרה. אבא שלי אמר לי, תמיד מספר לי שזה היה יום... לבית חולים, להלוויה, לבית חולים לאימא שלי, לבית יולדות. אני נולדתי, סבתא שלי נפטרה. ביום הנחת תפילין שלי, נפטרה סבתא של אימא שלי. זה מצד אימא, זה מצד האבא. לא ביורצייט, באותו יום. אז עוד לא היה פלאפונים, היא נפטרה בלילה. בבוקר מוקדם אנחנו להתפלל להניח תפילין. חזרנו מהתפילה, כבר היה טלפון לבית חולים שהיא נפטרה. נפטרה באותו יום. התארסתי, באותו יום נפטר סבא שלי. אני באתי לרב חיים, אמרתי לו. נולדתי, נפטרה סבתא שלי, הנחתי תפילין, נפטרה סבתא רבא שלי. התארסתי, נפטר סבא שלי. אז הוא הסתכל אליי. אז הוא אמר לי, כן, זה נשמע פה סיפור, אבל לכם אמרתי, הייתי לפני חתונה. אז הוא אמר לי, ועוד לא התחתנת. אמרתי לו, לא, זה בעצם פה מונחת השאלה, עכשיו חתונה, עכשיו נגמרו הזקנים.
עכשיו זה אמור לרדת שלב. אחתי להגיד את המילים. אז אמר לי, עוד לא התחתנת. תראו לו. ואז הוא חשב. עכשיו מי שהיה פעם צבחה, אמרה, זה הולך בלי לחשוב. כאילו, אומרים לו, חושב רגע אחד, ועונה. אני עוד מהדורות שעוד לפני הבוע. כן, לפני הבוחר והצלוחר. שאז הוא ממש כבר היה כאלה, כאלה מסות של אנשים, הוא קיצר בזמן. אבל הוא חשב. ואז הוא אמר לי, אז אתה עוד לא התחתנת. הוא חזר על זה בפה. אז הוא חשב עוד הפעם. אני לא יודע למה הוא חשב. העביר את כל התורה, העביר את כל הזה. אני לא יודע מה שהוא חשב. אז הוא אמר לי, לא יהיה שום דבר, תתחתה, הכל יהיה בסדר. יהיה מזל טוב, משהו כזה. אבן עגול אמר לי, בי, זהו, הלכתי שמח וטוב לב. אני כשהיה לי יותר שאלות, הייתי הולך יותר לרב שטיינמן. ברכות לרב חיים יותר. זה פעם אחת שבאתי לה ממש עם שאלה שאלתית. כי הרגשתי שזו שאלה שהיא שאלה, איך אומרים, למעלה. ברוך השם. ברוך השם שזכינו. אשריין ראתה. זה דור, דור מיוחד, דור ש... דור יתום, שזכה לראות דבר כזה שהוא לא משייך, שלא שייך לעולם שלנו. לא שייך. לא שייך לעולם שלנו. לא הוא ולא אשתו, הרבנית שנפטרה, זכרונה לברכה, מי שהכיר אותה. לא הוא ולא היא. זה... אין דברים כאלה. ולא יהיה דברים כאלה, כנראה. ירידת הדורות, ירידת הדורות, ירידת הדורות. הכל יורד, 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 יורד. אתם צעירים, ואני עוד חייתי בדור, שעוד הסטייפלר היה, ומשה פיינשטיין היה, הבבא סאלי היה. אני זוכר אותם. ועוד הרבה גדולים שנפטרו אחר כך. זה רק יורד, זה רק יורד, זה רק יורד. אז מה זה הסוף? בסוף מגיעה ההתחלה. כשחודש אדר נגמר, אז מגיעים לחודש הזה לכם, חידוש. החודש הזה לכם, ראש חודשים. ראשון לכם לחודשי השנה. זה קשה, מחשיך, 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 אבל אצלנו אין סוף. הסוף בו בוקעת ההתחלה. בעזרת השם שנזכה.